נגיד שלום למנהלת מחוז דרום במועצה לשימור אתרים, מריה מצרפי. שלום וברכה, אסף, למאזינים. שלום. אז תראי, קודם כל, אני הופתעתי מאוד, מאוד, לדעת שממש ליד הבית שלי יש מתחם שאני עובר לידו כמעט כל יום במשך שנים, ומסתבר שבמתחם הקטן הזה הומצאו ההמצאות ששינו את העולם. נכון, נכון. זאת באמת מה שאמרת, מה שתיארת, את המתחם הקטן והסגור, זו באמת אחת הבעיות שהובילו את המקום הזה לנקודה שבו הוא נמצא היום, לפני סכנה ממשית של הרס. אנשים שגרים בבאר שבע וגם מחוץ לבאר שבע, לא יודעים אולי, בטח שלא במקום הספציפי הזה, אבל בכלל שבבאר שבע הומצאו המצאות שבאמת שינו את העולם. זו לא מליצה, זה באמת קרה. בואי תתני לנו כמה דוגמאות, למשל. נכון. אז באמת ההמצאה הכי הכי חשובה שהוצאה במכון לחקר הנגב, שזה מתחם ברגמן שאנחנו מדברים עליו. במרכז העיר בעצם. זה ממש בלב ליבה של העיר באר שבע. זה המקום שבו בעצם התחילה אוניברסיטת בן גוריון. בעצם בן גוריון עצמו הוא זה שהורה להקים את המתחם הזה. זה לא סתם הוראה, זה בעצם היה יוזמה להביא את החוקרים הכי טובים בארץ, לאסוף אותם מכל המוסדות שהיו קיימים אז, לקחת אותם לפתחו של הנגב, לפתחו של המדבר, ולהגיד להם, כאן אתם תשבו ותחקרו את כל סודותיו של המדבר, תפיקו אנרגיה מהשמש, תמציאו את הדרכים לגדל צמחים באדמה מליחה ללא מים, ותמציאו פשוט מחדש את האפשרות לחיות במדבר. וזה פשוט מטורף, החזון הזה, כי זה באמת היה משהו כמו 1957, נכון? נכון, נכון. בשנת 1957. שבעצם הכל היה מדבר וצייה, שממה ושיממון, גם האזור הזה בלב באר שבע, בכלל באר שבע הייתה, והם באמת עשו היסטוריה. נכון, במיוחד פרופסור סידני לוב, שהוא באמת הגיע למקום הזה ב-1967, והוא בעצם זה שהמציא את השיטה להתפלת מים, שזה השיטה, הטכנולוגיה הכי מודרנית והחשובה היום בעולם להתפלת מים. זה משהו שמשתמשים בו היום בכל העולם. זה הפריצת דרך המדעית החשובה ביותר במאה ה-20 בתהליכי התפלת מים. זה מספק לנו היום כ-70% מהצריכה השנתית. זה, בישראל. זה, כן, זה רק בישראל, אבל באמת כל המעבדה וכל הציוד עדיין נמצא שם במקום עצמו. ולא רק, זאת לא המצאה היחידה. והציבור לא יודע את זה. כן, הציבור לא יודע. אני אומר לך, שוב, אני עובר ליד המקום הזה כל יום, ואני מעולם גם לא ידעתי, ולא רק המצאה הזאת, גם גידול של פירות וירקות בלב המדבר, מה שעכשיו עושים בישראל, ישראל ידועה בזה, אבל ייצאו את זה כבר לכל העולם. ישראל לא רק ידועה בזה, אני אתן לך דוגמה אפילו של צמח החוכובה, שהחלקה המקורית שהובאה לארץ עדיין נמצאת בתוך המכון. החוכובה היום אנחנו מובילים בעולם בייצור של שמן החוכובה. עכשיו, איך אנחנו מובילים? כי על כל דונם שאנחנו מגדלים, יש תוצרת לדוגמה של 100 טון, כשבעולם, בכל המקומות האחרים, זה תוצרת של 10 טון. זאת אומרת שהצליחו להביא במכון הזה תוצרים חקלאים מדהימים שהיום באמת פורצים את הדרך, פריצת דרך מדעית חקלאית מטורפת. זה פרנס כל כך הרבה משפחות, מפריח את כל הנגב, כאילו זה... אז מה הבעיה בעצם? ירוקים. למה התכנסנו הערב? תראה, אנחנו במועצה לשימור מאמינים שהשימור הוא חלק מהפיתוח. זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש תוכניות למקום הזה של לפתח אותו ולעשות שם משהו עבור החיבור של העיר. עסקת נדלן, נקרא לזה בפשטות, עסקת נדלן, להפוך את זה למגדלים, מדובר בשטח שהוא במרכז העיר, לא רחוק מהעירייה, ויש שם איזושהי צומת מרכזי, והכוונה של העירייה פשוט לבנות שם מגדלים, במקום לשמר את המתחם ההיסטורי עם החשיבות העולמית, שתושבי באר שבע לא יודעים עליו, לא יכולים להתגאות בו, לא יכולים להביא לכאן תיירים שיראו את זה, לפתוח את זה ממש לכל העולם, להפוך את זה לריאה ירוקה, עם כל הצמחים הנדירים וההיסטוריים שנמצאים שם. יש פוטנציאל אדיר במקום הזה, ובאמת אנחנו עכשיו גם נערכים להגיש תוכנית, להגיש התנגדות לתוכנית שמקדמים שם, יחד עם חוקרים, גם פרופסור זאב פורט, ועוד פרופסורים וחוקרים שמכירים את הסיפור של המקום הזה, אבל גם ציבור כללי
מי שמכיר את הסיפור של המקום הזה, גם הולכים להתנגד לתוכנית הזאת, כי זה פשוט חבל. אנשים שחיים היום במדינה לוקחים כמובן מאליו שיש היום עיר כמו באר שבע, עם כל היפוח האדיר שקורה בה, וחקלאות בנגב. אבל זה לא אנשים שלוקחים את זה כמובן מאליו. לפי מה שאתם מספרים, לפי ההתנגדות שלכם לוועדה המחוזית, זה ראש העיר עצמו שלוקח את זה כמובן מאליו ורוצה לבנות שם מגדלים. אני לא יודעת, זה תצטרך לשאול אותו, אבל באמת... אז אנחנו שאלנו, אני אתן לך פה את התגובה. מתחם ברגמן זה אותו מתחם היסטורי, נמצא בלב המרכז האזרחי של באר שבע, כמו שאמרנו, תוכנית המתחם מבוססת על שימור ליבת המתחם, מרבית העצים וחלק מהמבנים, את הזכרת את המעבדות ההיסטוריות שהורה עליהן בן גוריון ופרצו את הדרך בעולם. פיתוח המתחם בשימושים מעורבים של תעסוקה, מגורים ומסחר, יחבר את המתחם לשכונות העיר, כמו שאמרנו, בעצם עסקת נדלן של מסחר, של מגורים. התוכנית, זה המשך התגובה של עיריית באר שבע, מאזנת בין שימור העבר לבין הפיתוח העתידי, בדומה לפרויקטים בארץ ובעולם. שמו של דוד ברגמן והעשייה ההיסטורית החשובה תונצח באמצעות פתיחת המתחם לציבור, ותאפשר הכרה אמיתית להיסטוריה ולעבר של המקום והתרומה הרבה לבאר שבע ולנגב. הבקשה להפוך את המתחם לאתר מורשת בינלאומי בבדיקה. אז בעצם מה הבעיה? הבעיה היא שאותם עצים שהתוכנית כביכול רוצה לשמר, זה לא הצמחייה ההיסטורית, כי הצמחייה, אותם צמחים שהובאו מכל המדבריות בעולם, כדי באמת להקלם אותם, להשביח אותם, שהם יהיו תוצר חקלאים, שהם יהיו הפרי שיפיקו האנשים שיבואו לחיות בנגב, כל הדברים האלה לא נחשבים עצים. זה בעצם סוג של סוקולנטים, צמחים שגדלים במדבר. אין עצים במדבר. איזה עוד בעיה יש לכם עם התוכנית הזאת של העירייה? בכלל, כל הפיתוח מסתכל על המקום הזה קודם כל כנדלן, לא כמשהו שיש לו ערכים. הנושא הזה שמה שדיברנו עליו מקודם, ההמצאה שהיא המצאה שתרמה לעולם את הדבר הזה שנקרא התפלת מי ים, התפלת מים מליחים, זה בכלל לא נמצא בתכנים של התוכנית, לא מדברים על זה. זה משהו שהוא על הדרך כזה, אוקיי, אנחנו משמרים את המבנים, אבל מה אתם עושים עם זה הלאה? כאילו, איך אתם באמת לוקחים את המקום המדהים הזה, שיש לו DNA, שהוא כך פורה לרעיונות, להגשמה, זה יכול להיות גם באמת מנוף לנוער של היום, שיקבל השראה מהמקום הזה, מכל הפטנטים שיצאו משם, יתחיל לחלום בעצמו, כאילו, הציבור, יש לזה פוטנציאל נכון, אדיר. נכון, זה שוב, מעבר לריאה ירוקה, ומעבר לחשיבות היסטורית, ומעבר למקום שיכולים להגיע אליו תיירים, גם מהארץ וגם מהעולם, זה יכול ברור. בהחלט לספק המון גאווה ומידע ורקע תרבותי, היסטורי לתושבי העיר שפשוט לא יודעים עליו. ניתן את תגובת אוניברסיטת בן גוריון, שהמתחם הזה שייך לה, היוזמה היא לא של האוניברסיטה, וככל שהדבר תלוי בה, היא חפצה להמשיך את פעילותה החשובה במקום, ובכוונתה להגיש התנגדות תכנונית. זה אולי משהו חדש ואיזושהי בשורה. זה משהו חדש. כן, בעקבות הפנייה אנחנו... שלנו. תודה לך, מריה מצרפי. תודה רבה. מנהלת מחוז דרום במועצה לשימור אתרים. תודה.